גם לכבוד יום העיוור הבינלאומי אנחנו הולכים לעבור פה מבחן טעימות עיוורות באולפן. מה זה אומר? אחרי הפרסומות תגלו. אני מחכה. תעשי ככה? מה קורה פה על השולחן שלנו במטבח? הכינו לנו טעימות מטורפות, ואת הכל אנחנו נטעם בעיניים עצומות. אני משתדלת לא להסתכל עכשיו כשהמצלמה מראה לכם. בואו נראה מה זה לחוות את האוכל שלא דרך חוש הראייה. וגם יהיה פה מתכון מיוחד לניוקי עם ירקות אם אתם רוצים להכין בבית. כבר חוזרים. תודה שחזרתם אלינו. היום מציינים ברחבי העולם את הבליינד דיי, יום ההזדהות עם עיוורים ולקויי ראייה. אין ספק שהקורונה הביאה עם האתגרים חדשים עבור האנשים האלה שמלכתחילה מתמודדים עם קושי. ואנחנו הולכים היום להתנסות. אנחנו גם מכירים פה את מוחמד שקור שעובד במרכז נא לגעת, נכון? בתור מלצר. נכון. מלצר, רכז הנגישות של המרכז, מנחה סדנאות ובונה תוכן. גם שחקן בתיאטרון. בלקות ראייה. עם לקות ראייה, אבל חייב לציין שה-6-6 זה יום ההזדהות עם העיוורים בישראל ולא בינלאומי. לא בינלאומי. היום הזה ישראל, אוקיי. תודה על התיקון, וגם אני רוצה להגיד שקצת שוחחנו ככה בזמן הפרסומות, שאלתי אותך מה שלומך, ואמרת לי סבבה, ואמרתי לך מה, יכול להיות שאתה קצת כזה עצוב או... לא, אני לא מרשה לעצמי, אין כזה דבר אצלי. תסביר. כי תקשיבו, עדיף לכל אחד מאיתנו שיתמודד עם מה שיש ולא עם מה שאין. ברגע שאנחנו מתמודדים עם מה שאין, אנחנו נאבד את מה שיש. אז בוא נדבר על מה שיש. על מה שיש. אני בן אדם עם לקות ראייה, עם שרידי ראייה מעטים, ואני לא מגדיר את עצמי שאדם עם מוגבלות, אלא חושב שהמגבלה הזאת הכשירה אותי להיות מי שאני, וכל מי שמכיר אותי יודע את זה טוב מאוד. מה זה אומר מי שאני? תסביר לי קצת. אני בן אדם שמנסה כמה שיותר להעסיק את עצמו, לא נותן לקות ראייה שתגביל אותו באיזשהו מקום. אם זה בעבודה, אני התעקשתי שאני אתקדם במקום העבודה ולא להישאר במחלקה שאני נמצא בה, והיום יש לי נגיעה כמעט בכל דבר. בנוסף לזה, אני גם עושה מעבר לעבודה שלי בנא לגעת. כלומר, אתה אומר שיש לך הרבה מוטיבציה, וחלקה נובעת מזה שאתה אומר, אני לא רוצה להישאר מאחור, בגלל שיש לי מגבלה של האחרים אין. אני חושב שכולנו עם מוגבלות כלשהי, אבל אני לא רוצה להיות תלוי באף אחד. אני רוצה לתרום לחברה ולא להתערם דרכה. זה לא פשוט להגיע למקום חדש, נגיד, שאתה לא מכיר. כל דבר שאנחנו עושים אותו ביום יום מבוסס על יכולת למידה ורצון. אם אני רוצה להגיע למקום חדש, פשוט מאוד. נכון, קשה להסתמך על התחבורה הציבורית אצלנו בישראל, אבל אני עושה המון שיעורי בית. אם אני רוצה לבוא אליכם לאולפן, אני קודם כל מתקשר לפה, אני אומר להם, תעשו לי תיאור, תתארו לי מאיזה קו אני מגיע, אם זה עם כיוון התנועה, נגד כיוון התנועה, ואני מתחיל לבנות לעצמי תמונה גם ויזואלית וגם מוחשית כדי להגיע למקום הזה. אני אשאל אותך שאלה קשה, כי אתה מאוד מנסה להיות אופטימי. האם אתה מרגיש שהיום במדינת ישראל מספיק מתחשבים ונותנים תשתית כדי שאנשים עם לקויות ראייה או עיוורים יוכלו לתפקד כמו שצריך? כמו שיש לי זכות לקבל יחס הולם גם מהמדינה וגם מהחברה, יש לי את המחויבות להציג את עצמי ולחשוף את היכולות שלי ואת הקשיים שלי. כי ברגע שכולנו יכולים ללמוד אחד מהשני ואחד על השני, אז אנחנו יכולים לשלב ולהשתלב. אבל איך אנחנו יכולים יותר לעזור? נגיד, מה אנחנו לא יודעים בתור אנשים רואים שאתם זקוקים, איזו עזרה אתם זקוקים, שאנחנו לא רואים אותה ולא יודעים בכלל שיכולים לעזור לכם? היום חלק גדול מאוכלוסיית העיוורים והכבדי ראייה בישראל מתמודדים עם חוסר תעסוקה. ואני חושב אם כל משרד או כל בעל עסקים שמנסה להעסיק אצלו אדם עם מוגבלות בראייה, אנחנו ביום ה-6-6, אני אדבר רק על המוגבלות בראייה, אני חושב שהוא יכול לקבל בן אדם או עובד עם מוטיבציה מאוד גדולה לעבודה, והוא רק ירוויח מזה. האמת שאתה אומר משהו נורא נכון, במיוחד עד היום בעידן שהיום יש הרבה עבודה מהבית של טלמרקטינג ומחירות, אז אנשים עם לקויות ראייה ועיוורים, יש דרכים להסתדר, נכון? הם יש להם את הלוגיסטיקות שלהם על המחשב. אז קריאה מאוד חשובה. נגיד שאנחנו עכשיו רוצים, מתוך הזדהות עם העיוורים בישראל, אנחנו הולכים לשים כיסוי עיניים. כן, בוא נגיד שלא מתוך הזדהות, אנחנו לא באמת יכולים לעולם להזדהות. הזדהות והעלאת מודעות ביום הזה. כדי לנסות לרגע אחד. להבין. אז יוגב ירוס הוא שף, שעובד גם עכשיו באירוע חדש שיש
מרכז נא לגעת, שבו היום אתה תגיש ארוחת ערב בחושכה. נכון, בלקאוט, מסעדת נא לגעת. אנחנו ממש נעשה עכשיו הדגמה איך זה הולך לקרות היום בערב. אז אנחנו שמים כיסוי עיניים. בבקשה. ואתה הולך להגיש לנו אוכל? בבקשה. אני מגיש? נראה לי. אין ברירה. בוא נגיד נעשה את זה ממש כמו שעושים את זה אצלכם במסעדה. זה לא מיומן במלצרות, אבל... לא, זה לא צריך להיות מיומן במלצרות, אבל מסתם אתה יודע... אני אזיז לך את הדפים פה הצידה. תזיז מה שאתה רוצה. אני שם ממש ביניכם מנה של מוצרלה ועגבניות. זה משהו מאוד מאוד מעניין שאתה עושה. לא היית אמור להגיד לנו מה זה, אגב. יוגב, אני ממליץ לך שלא תגיד להם, שירגישו עם חוש הטעם. אתה מבין, אנחנו ישר אומרים, אל תגיד, מוחמד הוא כזה מנומס. אני ממליץ לך שלא תגיד להם. יש סכו"ם? אז מאחורי, סליחה, מלצר? יש פה סכו"ם. אז מוחמד, אני רואה שבעצם צריך המון להסביר כל דבר, נכון? כאילו, להגיד אותו במילים, לא רק להניח כדי שבן אדם ידע. מוחמד, איך אני אוכל בלי לראות? תגיד, תסביר לי. אני אשאל אותך שאלה אחרת, שאתה יושב בבית, אם הייתי מוריד לך את הכיסוי עיניים, אני אשים לך מראה שתדע איך לאכול? אתה משתמש, תנסה לגשש עם המזלג ותעסקו. תודה. איפה... אוקיי, זה מרגיש מוצק הדבר הזה. אני לא יודע מה אני אוכל. אוקיי. תעזר מהידיים. הנה, מצאתי. אוקיי, זה עגבניות. עם זיתים? לא. פאולה, את מצליחה לאכול? אני... מאוד טעים. מה אנחנו אוכלים פה? סלט עגבניות עם גבינת בורטה, חומץ עגבניות. וואו. יש פה עגבניות גם מיובשות וגם טריות. מרגישים את הטעם קצת אחרת. קח ביס, אפרופו. כן, אני עם בורטה. מוחמד, אתה פעם היית רואה, נכון? הייתה לך... אני עם שרידי ראייה, שיש לי מחלה שמצב הראייה שלי הלך והידרדר איתה. אבל אתה זוכר את התקופה שראית יותר? כן, כי הכל נכנס לזיכרון, והכל נמצא אצלי בזיכרון. והאוכל מרגיש אחרת כשרואים וכשלא רואים? תקשיב, האוכל אצלי זה הצד החזק. אני אוהב אוכל, אבל לא אוהב הרבה דברים באוכל. ואני חושב, אני מתייחס לריח ולטעם יותר מכל בן אדם אחר, כי אתם מתייחסים למראה, איך הדברים מסודרים בתוך הצלחת. תגיד, שף, אתה יכול להביא לי איתו משהו ושאני אנחש מה זה, בלי שתגיד לי מראש מה זה בבקשה? אני מזיז את המנה הזאת. אפילו משהו שנמצא שם בשולחן, תן לי לנחש משהו. לא, יש פה משהו. נתת המזלג שם? כן, הנה המזלג. תודה רבה. אבל תן לי שאני אוכל לנחש. אני נותן לך את המזלג ואת... זה. רגע. אתה מכין למנה? אתה מצלחת למזלג? אני מכין לביס. ביס זה בסדר או מנה? ביס זה סבבה. רגע, אז אני אגיש לך את המזלג אלייך. אתם יודעים, במסעדת הבלקאוט, שהיא היחידה בארץ, יש לנו גם ארוחה או מנה שהיא בהפתעה. יש מנה בהפתעה שאתם מגישים במרכז נא לגעת? מגישים שהלקוח לא יודע מה הוא אוכל. רגע, אני מנסה לנחש מה אני אוכלת. הנה, זה ממש קורה פה בשידור חי. כן? זה חריף. אוקיי. מים. סליחה, חריף מדי. אני לא יכול להגיש לך, אני לא רואה כלום. מים. מישהו יכול לתת לה מים? זה חריף, זה טעים. יש בזה קטניה, או שזה חומוס, או שזה עדשים, או שזה שועית. יפה מאוד, כן. מה זה? יכול להגיד מה זה? רגע, אני איתם גם, אני רוצה לדעת. יש לך... לא, משהו אחר. להכין לי איזה... אבל רגע, תגלה לי קודם כל שנייה, תגלה לי מה אכלת. אז כן, זה חומוס עם שמן צ'ילי. חומוס עם שמן צ'ילי, בבקשה. הייתי צריך להזהיר אותך על החריפות, סליחה. אבל יש בזה חוויה מאוד מאוד, כמו שמוחמד אומר, זה רק הטעם והמרקם. משהו אחר, תן לי משהו אחר. משהו אחר. בוא נראה. אז פה אין לי יותר מדי. יש לך שם על השולחן דברים. אז אוקיי, אני אביא לכם משם. תביא לו משהו. תתייחס למרקם גם. למרקם להתייחס? למרקם, לריח שלו, לטעם. הריח הרבה יותר דומיננטי כשאנחנו לא רואים. אני מרגישה את זה. בדיוק זה מה שאמרתי ליאון לפני התוכנית. אנשים רגילים לתת כמעט 80% מכלל השימוש בחושים אך ורק לראייה, ושאר החושים כמעט ולא מתייחסים אליהם. אני אביא לך ליד קצת חורני, בסדר? טוב, אוקיי. זה משהו? זה משהו, כן. זה קצת גלם כזה, זה לא ממש אני יכולה לפתוח, נכון? זה יותר חומר גלם. הוא מבושל, אבל זה חומר גלם. זה ברוקולי. לא, אבל קרוב. זה לא ברוקולי? קרוב מאוד, אבל לא. מה זה? תאכל להדביס. פרובית? יפה. יואו, זה קטע. זה קטע מטורף. אגב, אני עשיתי פעם את זה עם חברות כשהיינו קטנות, עם שוקולד ווניל. עם גלידה שוקולד וגלידה וניל, ומסתבר, מישהי אומרת שהיא מכורה לשוקולד, ואוכלת וניל וחושבת שזה שוקולד. מדהים.
מוחמד, אני חושבת שיש משהו, אתה אומר בלהסתכל בדבר החיובי, שיש משהו, המשפט אל תסתכל בקנקן אלא מה שבתוכו, אצלכם זה, אין לכם אופציה אחרת. נכון, בהזדמנות הזאת גם אני אזמין אותך ואת ליאון ואת כלל הצופים לבוא לחוויה קולינרית מיוחדת במרכז נהלגת ובמסעדת החושך. מאוד חשוב. וגם יש לנו סדנות טעימות גבינות ויין בחושך מוחלט, ויש לנו גם טעימות שוקולד בחושך מוחלט. אני פעם נרשמנו ואז התחילה קורונה, אנחנו נרשם עכשיו שוב. יפה, עכשיו אנחנו אליך יוגב, אנחנו הולכים להביא את הטעימה גם לצופים שלנו בטלוויזיה, שיוכלו ללמוד ולהכין. אני ממש אוהב בורטה, לא יאמן ש... מוחמד, תודה רבה. תודה רבה לכם. אבל בואו, מה אתה מלמד אותנו להכין היום? ניוקי. כן? עם כרובית מלסתם? כן, ניוקי תפוח אדמה. את הניוקי אתה מכין בעצמך? כן, הכין אותי מראש, אבל כן. הכין אותה מראש, ואפשר, זה לא בעיה כל כך גדולה להכין ניוקי לבד, נכון? אבל אפשר גם לקנות. לא, רק נבקש מההפקה, מזלגות, סכינים, ששת, כל הדברים האלה. כן. מה זה ששת? ששת זה כל כלי המטבח. לא, זה כלי המטבח, כן. טוב, אני שם חמאה במחבת. כן. זה מתכון שהוא ממש קל להכנה, נכון? ההרכבה פה היא קלה, כן. צריך להכין מראש. כן, הכל כאילו די מוכן מראש. זאת אומרת, הניוקי כבר מבושל, הירקות כבר חלוטים. מה זה הירקות? יש פה כרובית, זוקיני וקישור, במיה שנצרבה מראש. צרבת את הבמיה, אפשר גם להשתמש בבמיה קפואה? כן, אפשר להשתמש בבמיה קפואה, ואז גם לתת הצריבה על מחבת. עכשיו יש בעונה, אז אני ממליץ לקחת טריה. אז אני אשמור לך על החמאה ואתה תראה להם את שאר הדברים? נוסיף איזה כמה עלים קטנים של רוזמרין. רוזמרין. שעושה ריח מדהים. אין על זה הריח. מנה שבנית במיוחד לערב היום? לא, אבל כאילו דומה, בהשראת. לא נתנו לי להכין בדיוק את מה שאני מכין היום, כי זה גורם ההפתעה. אגב, מה שמוחמד אמר נורא נכון, הארומה נגיד, עכשיו שאנחנו מריחים שלה, היא כבר מפעילה את בלוטות הטעם. כן, כן, אני אכלתי שם לפני שבועיים במסעדה, בבלקאוט, וזו חוויה מדהימה. עצם העניין שאתה חסר אונים במשך שעתיים, ואתה תלוי במלצר שהוא עיוור, זה חוויה מדהימה, גם בתור טבח, לטעום ולא לראות. חייבים להזדרז. יאללה, סליחה. אומרים לי באוזן. מה זה? מה זה? זה חומוסים, אבל למה הם ירוקים? חומוס ירוק. מאיפה יש חומוס ירוק? יש עכשיו בעונה. וואו, טרי, פרש, הם הולכים לשווקים קצת ולירקנים היותר מתמחים, או הבלדים. חומוס ירוק, אנחנו נוסיף את הניוקי. צורי, תשמור לי חומוס ירוק, בבקשה. בדיוק. פצה קלה. יש שם מלח לידך בתוך הקערה? כן, בבקשה, מלח. וזה חומץ. איזה טעים הפיסטוק הכלול. כן, זה היה לכם בסלט שם, אני לא יודע אם הספקתם לטעום. עוד לא, אל תדאג. אני לא יודע. וזה מה זה? זה, מה יש לך פה, ננה? לא. תראה? מרווה? לא. זה לא טרגון? בזיליקום? מלוכיה. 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 בוא'נה, זה מיוחד. מעין ניוקי כזה מאוד עונתי כזה ומקומי שלנו. מאוד לבנוני. נכון, יש פה הרבה נגיעות לבנוניות ושמיות. אני מאוד אוהב לשלב גם את האיטליה וגם את ה... ולמי שאין מלוכיה והוא רוצה, אפשר טרד? מה אפשר אפשר טרד, אפשר בזיליקום, אפשר אורוגולה. אני חושב שטרד יהיה תחליף מאוד דומה כאילו במרקם. יאללה, אז בוא נמשיך. אנחנו אומרים לנו באוזן שאנחנו צריכים להזדרז. זהו, אני די סיימתי. זהו? כן, זהו. וואי, נראה פצצה. את רוצה לגזור? אבל מה עם כל הירקות? נכון, שכחתי לירקות. אז כרובית, זוקיני ובמיה. שהם כולם כבר צרובים מראש, נכון? יש זית שם? בבקשה, בוס. וואי, גם מאוד בריא, הירוקים. אני מזכירה למי שחושב שירוקים, כשהם קצת מבושלים הם לא טובים, אז דווקא יש זמינות ביולוגית של חלק מהוויטמינים יותר דווקא אחרי הבישול. שמת מלח עכשיו? שמתי מלח, כן. גם בהתחלה, ואני גם שם אחר כך. כל פעם שאני מוסיף חומר גלם למחבת, אני אוהב להוסיף עוד מלח, לפי הכמות של מה שיש לי שם באותו רגע, במקום להוסיף הכל בהתחלה או אחר כך. אתה הולך על אוכל עונתי כזה בטרנד של הסאונד טייבל כזה? כמה זמן צריך על האש או זה מוכן? מוכן. אני גרועה בלצלחת. אם זה חם זה מוכן. את בינתיים נהדרת, זה נוביל. אתה רואה, אמרתי לך. זה הבנתי. אתה תצלחת ונגיד זהו, כשלא צריך באתי לומר לצלחת שהכל על בחושך. הצלחת, אז הכל בסדר, אבל... איך הניוקי? מושלם. אש. ואפשר מלמעלה לשים כזה עוד קצת... פפריקה? סומק. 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 לא יודע מה זה, זה אדום. ועוד קצת זאטה. הוא סוג של ברי כזה, סוג של... וואו. איזה צלחות. היסטרי. נצלם ונעלה את המתכון, ואחרי זה אני אטרוף את זה. תודה רבה לך, יוגב ירוס. תעשה לנו תמונה יפה. שבאת.